טרף נתן לרב, יזכור לעולם בריתו. אלישע בן אבויה, אלישע אביו של רבי ישמעאל כהן גדול, אלישע אביו של רבי ישמעאל חברו של רבי עקיבא, אלישע אביו של רבי יוסי, אלישע אביו של רבי יהושע, אלישע בעל הכנפיים, רב אלכסה, רב אלכסנדרה, רב אלכסנדרי, רב אלכסנדרי בר חיגרי, רב אלכסנדרי לצדוקי, אל נתן. זהו, תודה רבה, אנחנו נחמן ממנו.